חברת הכנסת לשעבר מהליכוד נאוה בוקר, שלום לך, בוקר טוב. בוקר טוב לכם, איזה יום חג היום. יום חג היום ואצלנו באולפן סוער, אבל אנחנו מקווים שבדברים טובים. נאוה, קצת, את מסתכלת מהצד, את הצהרת בעבר של הפוליטיקה, את לא תחזרי, אבל מסתכלת על מה שקורה בתוך הליכוד. מה דעתך? תראה, אני לא אחזור לפוליטיקה, אבל אני עדיין חברה וחברת ליכוד, חברת מרכז לכל החיים, ואני רואה את, תראה, החברים שלי שהיום מושבעים לשרים, רובם, היו במתח מאוד גדול בתקופה האחרונה. אבל בוא לא נשכח שגם בתקופתנו, הקמת הממשלה, בתקופה שלי, גם אחר כחודשיים, אם אני לא טועה, שנתניהו גם קיבל הערכה נוספת. בסופו של דבר, אני חושבת שרובם מרוצים. מלבד, אתה יודע, יש כמה כמו דודי אמסלם, שבאמת רצה להשפיע ולשנות, עלה על עץ גבוה מדי לטעמי, הוא הציב אולטימטום והתאכזב מאוד. אבל במקרה הזה, אגב, אני מאמינה שראש הממשלה לעתיד היום כבר הוא יהיה ראש ממשלה בנימין נתניהו, אני מאמינה שהוא ילמד את הלקח ממוכזבים כאלה כמו גדעון סער, אני לא מאמינה שהוא יהיה מעוניין שיהיו לו עוד כאלה בליכוד, לדעתי הוא ימצא לו איזשהו תפקיד מכובד בהמשך. כן. אני מאוד הצטערתי על כך שהוא סירב לקבל את שר הכלכלה או שר האנרגיה, אני חושבת שזה משרדים מאוד מכובדים וטובים עם הרבה עשייה. אגב, אם אתם זוכרים, גם בקדנציה שלנו, ויסכים איתי חברי, חבר הכנסת לשעבר אורן חזן, שמעתי את קולו, אני מבינה שהוא באולפן. אכן. כן, גם בקדנציה שלנו הרי קרה מקרה דומה עם גלעד ארדן, שהוא נשאר מחוץ לממשלה בימים הראשונים להקמת הממשלה, הוא דחה את ההצעה של נתניהו להתמונות לשר לביטחון פנים, אם אתם זוכרים. ואז אגב, ארדן היה במקום הראשון ברשימת הליכוד לכנסת. גם הוא במשך תקופה מסוימת נשאר חבר כנסת מן המניין. בסופו של דבר התרצה ונכנס לממשלה. נכון. אז אני אומרת, הדברים האלה הם ברי פתרון. אני מאוד אופטימית. אני חושבת שבסופו של דבר תהיה לנו ממשלה נהדרת, הומוגנית. גם אגב, יש שם מינויים מצוינים לטעמי. יש כמה מינויים שהוא פשוט קלה בהם, זה כמו ניר ברקת שהוא איש כלכלה אמיתי ומתאים לתפקידו. יש את קי שמונה לשר החינוך, תשמע, הוא בא אני מקווה שהוא ידע לפתור את הבעיות בחינוך המיוחד. היה לו ילד שהוא איבד את הבן שלו, הילד של מערכת החינוך המיוחד, אני מעריכה שתהיה לו רגישות מאוד גבוהה לנושאים האלה. שלמה קרי תקשורת, רק קצת חסרות לי נשים בממשלה הזאת, אז כן. כן, בממשלה הקודמת אגב היו יותר, זאת אומרת כשאני קיימתי כחברת כנסת, אז היו 4 שרות, בהתחלה היו גם 3 שרות, אם אני לא טועה, כן, איילת שקד וגילה גמליאל ומירי רגב, לאחר שנה כשהצטרפו ישראל ביתנו, אז אני רוצה לשאול אותך, אנחנו שומעים ביקורות רבות לקראת כניסתה של הממשלה הזאת על שינויים מרחיקי לכת, פגיעה בזכויות מיעוטים, אפליה, קץ הדמוקרטיה. מה דעתך על מה שהולך לקרות כאן בכהונה של הממשלה הזו? לא מאמינה שזה יקרה, לא מאמינה שתהיה פגיעה. תראה, וההוכחה הברורה ביותר שאנחנו רואים שחור על גבי לבן, מי מונה ליושב ראש הכנסת? גיא מוצהר, חיים יקבר עם בעלו בחלקת גדולי המדינה בהר הרצל. איפה נשמע כדבר הזה? אני חושבת שזאת דמות כל כך ממלכתית וחשובה, ויש לנו גיא כי יושב ראש הכנסת, זה אומר הכל. כן, את לא חוששת בעצם מהדבר הזה. אני לא חוששת, אתה יודע, יש הכלבים נופחים והשיירה עוברת, ואם נראה ניצנים כאלה, תאמין לי שאני אהיה בין הראשונים שיצאו נגדם. כן, עוד מילה אחת נאוה על נתניהו, באמת סוגר כבר כמה עשורים בראשות הליכוד, מנהיגותו נראית בלתי מעורערת מתמיד. את חושבת שהוא צלח נכון את המסע ומתן הזה גם בתוך הליכוד, גם עם השותפות הקואליציוניות? תשמע, זה לא היה פשוט, אבל אם תראה לאורך כל ההיסטוריה,
אין מה לעשות, זה לוקח זמן. כל מפלגה דורשת את הנושאים החשובים לה, את התחומים שחשובים לה. אגב, רק דבר אחד מאוד מפריע לי, כי אני לא ראיתי בשום מקום, יכול להיות שאני טועה, אבל בהסכמים לא ראיתי באף הסכם קואליציוני את נושא הקשישים. הקשישים, הנכים, אני לא זוכרת שראיתי דבר, לא ש... אם אני טועה, אני אשמח מאוד, אבל אני חושבת ש... כן. נושא שקרוב מאוד לליבך, ואת מתעסקת איתו כמובן... נכים בעיקר, וקשישים, אתה יודע, אני מאוד מקווה שהם ישימו אותם בראש סדר עדיפויות. אז בהחלט נקווה שאכן גם זה ייכנס לתוך סדרי העדיפויות. נאוה בוקר, חברת הכנסת לשעבר מהליכוד, תודה רבה לך ששוחחת איתנו בבוקר הזה. תודה לכם. תודה, תודה.